בנגמש של מדע הנתונים. מה מתרחש? אני אסף שפירא וזה נטפריקס. בשבועיים האחרונים יצאתי להרפתקה באפליקציה שנקראת קלאבהאוס. לבומרים שבינינו זו אפליקציה שמאפשרת לנהל שיחות בחדרים וירטואליים, ועד לא מזמן הייתה זמינה למכשירי אפל בלבד. כאחד מראשוני האנדרואידים ושבע הממלכות, הייתי סקרן לראות ממה החבר'ה עם האייפון מתרגשים כל כך. אז התחלתי לשוטט בין החדרים השונים והשיחות השונות שהתנהלו באפליקציה, ולצד כמה חדרים מעוררי השראה, הגעתי למסקנה שרוב החדרים באנגלית עוסקים בפיתוח אישי, הסברים על קלאבהאוס וביטקוין. לעומת זאת, רוב החדרים בעברית עוסקים בפיתוח אישי, דיונים על קלאבהאוס וזהו. אפילו לא חדרונצ'י קטן על דודג'קוין זצל. בניסיון נאיבי להזריק תוכן מחתרתי שלא קשור לקלאבהאוס או לסחר חליפין בביטים, החלטתי לפתוח חדר, ועכשיו רק הייתי צריך נושא פופולרי. מכיוון שכל מה שאני יודע זה רשתות, אז בעקבות אתגר של יותם מהפודקאסט המעולה אגב של עושים תנך, החלטתי לייצר קשרים מוזרים ברשת ולהדגים מה בין מדע הרשתות לתנך. יום אחד זה אולי אפילו יצא גם כפרק. חוץ מזה, יחד עם הספסוף של אנשי דאטה מהסוג של דרור גולדין מפייסבוק וטל מזרחי מאיביי, פתחנו חדר פרובוקטיבי שבו החלטנו לראות בתוך הנגמש הזה שנקרא מדע הנתונים. אני מניח שאם נזרוק אבן, אז סיכוי טוב שנפגע במישהו ששמע למושג למידת מכונה למשל, אבל אף פעם לא שמע על מדע הרשתות, למרות ששני המושגים קיימים בערך אותו זמן. למה? לעניות דעתי, הדבר נובע ממיתוג גאוני של המושג למידת מכונה. המושג הזה מנגן על העצבים הכי חשופים של בני אדם, שגם ככה סובלים מרגשי נחיתות כשגילו לו מזמן שהם והקופים בני דודים. אנחנו יודעים שמכונה מהירה יותר מבן אדם, אז אם היא גם לומדת, היא בטוח תנצח את המוח האנושי. וככה נולדת לה תיאוריית קונספירציה, משילוב של פחד ובורות. הנה, המכונות יודעות עלינו הכל, הן תכף ישתלטו עלינו, קבלו החלטות בשבילנו, ואם לא נכרה להן מספיק ביטקוין, הם ישמידו אותנו, ואז מי יישאר להשמיד את כל השאר? הבעיה היא שנכון להיום, וסיכוי טוב שגם מחר, למידת מכונה עונה לנו על שאלות מאוד מאוד ספציפיות, ובדרך כלל כאלה שהתשובה שלהן היא כן או לא. כשאנחנו לוקחים את למידת המכונה למקומות שהם קצת יותר מורכבים, אנחנו לרוב מוכנים לקחת גם את הסיכון שנקבל תוצאה שגויה. למשל, בעולם הפרסום. הנזק של הצגת מוצר לא מתאים לצרכן הוא קטן יחסית, ומי יודע, אולי בכל זאת הם יקנו את המיטת שיזוף, בכל זאת מחיר מבצע. אז בניגוד ללמידת מכונה שהיא בהייפ משמעותי מאוד, מדע הרשתות סובל מהיעדר יחסי ציבור. וזו בדיוק הסיבה שהתחלתי עם הפודקאסט. מתוך ניסיון לדברר את התחום המופלא הזה, שיש לו כל כך הרבה יישומים, אבל כמו שאלון ניר מספוטיפיי אמר באחת ההרצאות שלו פעם, מדע הרשתות משמש בעיקר כנשק סודי של יודעי חן בעולם מדעי הנתונים, וחבל. כי מדע הרשתות הוא פשוט יחסית, אבל פשוט לא אינטואיטיבי. כמו שפעם אמרו שהשמש סובבת סביב כדור הארץ, וזה נשמע לכולם פשוט ואינטואיטיבי, הרי אנחנו נזר הבריאה והכל, וזה רק הגיוני שהשמש תרים לנו. ואז בא מישהו ואמר, חבר'ה, זה פשוט, אבל הפוך. כדור הארץ מסתובב סביב השמש, ואני אפילו יכול להוכיח את זה. אז למרות שזה היה פשוט, לקח לו כמה מאות שנים לשכנע, כי זה פשוט, אבל הפוך. והרשת היא הפוכה לאיך שאנחנו מסתכלים על העולם. אנחנו אוהבים רשימות ולעבור על העצים אחד-אחד, והרשת בעצם אומרת, למה שלא תרימו רחפן ותסתכלו על היער מלמעלה? וזה מביא אותי לסוגיה על השאלות שדיברנו עליהן קודם בהקשר למידת מכונה. אנחנו יכולים לשאול שאלות בדרך כלל רק על מה שאנחנו רואים, וכשאנחנו בגובה הקרקע, שדה הראייה שלנו מוגבל. מבט רשתי מאפשר לנו לראות הרבה יותר, וככה לשאול שאלות על דברים שאפילו חשבנו שצריך לשאול עליהם. ולא רק שהרשת מצביעה לנו מאיפה כדאי להתחיל לטפל בדאטה, אלא יכולה להצביע לנו על הקרחות ביער ולהראות לנו גם מה חסר לנו. אחת הדוגמאות שאני הכי אוהב להראות בהקשר הזה היא דוגמה מעולם ההגנה בסייבר. אני מניח שכל מנהל מוצר נתקל בתופעה הזו. דבר ראשון שלקוחות מבקשים זה שהמערכת שמספקים להם תייצר להם התראות, כדי שיוכלו להתמקד במה שחשוב. הדבר השני שהלקוחות מבקשים זה לדעת איפה להזזל הכפתור שמחבא את ההתראות האלה שמייצרות כל כך הרבה זבל ורעש. זה שסידרנו את כל ההתראות שלנו בתור, ואפילו תיעדפנו, זה לא מספיק. גם מקרה קיצוני של OCD יישבר בסוף מאין סוף ההתראות שמחכות לו בתור ומחכות לטיפול. למה? כי כל התראה כזאת דורשת הבנה שלה והתעמקות. סיימנו להתעמק בבעיה הראשונה, הנה מגיעה הבעיה השנייה, ועכשיו צריך לצלול אליה. הבעיה השלישית דומה לראשונה, ואופה, עכשיו צריך לזכור גם את זה.
מבט רשתי על התור הזה יאפשר לנו להבין ממבט על איך נראות ההתראות. כדי להבנות את ההתראות כרשת, נוכל למשל להציג את רשת המחשבים, איזה IP קשור לאיזה IP. הרשת שתיווצר לנו תהיה בנויה מרכיבי קשירות או קהילות, שלכל אחד מהם, כמו שאנחנו יודעים, יש מרכז כובד משלו. אז ככה, לא רק שנוכל לראות אם ההתראה היא נקודתית, אלא האם היא מתפשטת ברשת ואיפה, וגם נוכל לראות את מקור ההתפשטות או את צוואר הבקבוק שלה. ולפעמים אפילו לא נצטרך להשתמש באלגוריתמיקת הרשתות שדיברנו עליה. במקרה של רשתות לא גדולות, האינטואיציה של העין האנושית לפעמים מספיקה בהחלט. אז לאיפה אני חותר? כשמפנים אצבע מאשימה, שלוש אצבעות מופנות למצביע. ככה גם במקרה הזה. למרות שאני שואף להראות את היישומיות הגבוהה של מדע הרשתות, עד עכשיו ראיינתי בעיקר אקדמיים שהראו מחקרים מרתקים בתחום הרשתות, ולתחושה שלי תמיד הראינו איך ליישם את המחקרים האלה בעולם האמיתי. אבל זה כנראה לא מספיק. לכן אני אשמח להקדיש את הפרק הבא למדע הרשתות in the field, בשטח. כלומר, לראיין, אם צריך בכוח, אנשים שעוסקים בתחום, שיספרו על השימוש שהם עושים בנשק הסודי הזה. המטרה היא להראות שהנושא הוא לא בשמיים, וגם בתעשייה ובעולם, אנשים נורמטיביים לחלוטין, מכירים ונהנים מהתחום ומהעיסוק בו. והכי חשוב, מוצאים אותו מועיל. ולכן, לפחות לעת עתה, אני אסיים את הסדרה האקדמית עם המרואיין הבא, שהמחקר המטלטל שלו ישנה צורת החשיבה שלנו על רשתות. ואפרופו יישומיות, אז מאז שראיינתי אותו, נתקלתי לפחות בשלושה מקרים שבהם ניגשתי לבעיה רשתית ואמרתי עצמי, וואלה, זה ממש הנושא של הפרק. אז בלי הרבה יותר מדי הקדמות, הנה ההקדמה הבאה. כפי שפורסם בפרק אודות הכנס הגדול, היום נתמקד במעבדה של פרופסור ברוך ברזל מאוניברסיטת בר אילן. צוות המחקר שלו יציג במהלך כנס הרשתות 2021 מספר C של 9 מאמרים. אז לא נדבר על כולם, אלא נתמקד בעיקרי הדברים. ובמהלך הרעיון איתו גם נגלה מה המאמר הכי פחות מצוטט שלו. ברוך ניגש לעולם הרשתות מהזווית של הפיזיקה והמערכות המורכבות, ומושא המחקר שלו הוא מה בין טופולוגיית הרשת הסטטית יחסית לתעבורה הדינמית שעוברת על הרשת. הזכרנו את השם של ברוך בעבר בפרק שעוסק ברשתות דינמיות ומרמיתות. כבר אז דיברנו על זה שמדובר בנושא מסובך, אבל היי, זה בדיוק מה שמערכות מורכבות עושות, נכון? לסבך דברים. אז הבשורה הטובה היא שברוך מנסה לפשט את העסק. ואני, כאיש פשוט, תומך לגמרי במאמץ הזה. אז בואו נתחיל. פרופסור ברוך ברזל הוא חוקר מערכות מורכבות מאוניברסיטת בר אילן, שנגע בכוכבים כשהוציא מספר מחקרים עם אלברט לזלו ברבשי, שאותו לא נציג היום. ביקום מקביל, ברוך היה צריך להיות פודקאסטר, ולא רק פיזיקאי. יש לו פרק מרתק בפודקאסט של בר דעת על נושא הרשתות, ואולי לא הרבה יודעים את זה, אבל הוא אפילו גם כתב מאמר בין השאר לעיתון הילדים עיניים בנושא רשתות. זאת אומרת, פונה לקהל רחב. ברוך, מה מתרחש? הכל טוב, בוא נע, אתה עשית תחקיר רציני, אם הגעת למאמר בעיניים, זה מרשים. כמו שאתה מבין, זה מתיימר להיות פודקאסט מקצועי בתחום, שלחת לי מאמרים לקרוא, אז אתה יודע, אני לא הופיע בגוגל סקולר, אגב. לא מופיע, לא, גם לא זכה להרבה ציטוטים בשלב הזה, אבל מי יודע. כן, אז התכנסנו לדבר על כנס הרשתות הגדול, ושמע, אתה מציג שם 9 מחקרים, אני צודק? אתה צודק, אבל זה לא אני, זה אנחנו. כל קבוצת המעבדה, אני מציג רק אחד מהם, ופיזרנו את זה בינינו. עכשיו, אני מבין שכנסי רשתות זה לא משהו שזר לך, ב-2017 ארגנת איזשהו כנס בארץ בתחום. נכון, נכון, את הכנס הזה בעצם ארגנו בארץ ב-2017, היה כיף, יש לי המון לקחים מאז, אבל הם כולם נדרסים על ידי הלקח המרכזי, שלא לארגן יותר אף פעם כנס בחיים. אם אני לא טועה, בכנס דיברו ברבשי, שלמה חבלין, זה כבר נראה לי החוקרים הכי מצוטטים בעולם הרשתות. כן, האבות המייסדים, כן, וגם כאן צריך לתת קרדיט, ארגנתי את זה ביחד עם ארז שמואלי מאוניברסיטת תל אביב. ארז שמואלי, נכון. טוב, אז התכנסנו כאן בעצם לדבר על המאמרים שהגשת. עכשיו, אחד מהמאמרים כמובן מדבר על קורונה, אז אני כבר יכול להגיד לך שלא נדבר עליו, נכון? נראה לי... החלטה מצוינת. תודה, תודה. טוב, תגיד לי אתה, עם איזה מאמר אתה רוצה להתחיל? בוא נדבר על הספיישיו-טמפורל פרופגיישן, על איך דברים מתפשטים ברשתות. קודם כל, יופי של שם. תודה. מעולה. אז קודם כל נשמע נושא מרתק, ואני חייב לשאול אותך, היה לך מאמר ב-2013 עם ברבשי, שנקרא Universality Network Dynamics, שנשמע קצת דומה או נבנה על זה, כאילו אם אתה יכול לספר קצת על אז והיום, מה המאמרים האלה בעצם אומרים?
קודם כל נכון, המאמר ב-2013 בעצם הניח את התשתית למה שאני קורא המשימה המרכזית של המעבדה שלי. ובעצם הרעיון הוא כזה, תראה, 20 שנה אנחנו ממפים את המבנה של רשתות. ואני יכול להגיד שאנחנו יודעים היום איך כל הרשתות בעולם בנויות, אבל יש לנו הבנה לא רעה של המבנה של רשתות אמיתיות, נכון? אנחנו מכירים את מרכיבי היסוד, הסקייל פרי והסמול וורלד והקלאסטרינג, אנחנו יודעים מהם התכונות המבניות של רשתות. אני חושב על המבנה של רשת כמו מפת כבישים, ומפת הכבישים היא סטטית, אבל אנחנו יודעים שדפוסי התנועה על אותה מפת כבישים יכולים להיות מאוד שונים ב-8 בבוקר ו-2 בצהריים. עכשיו, זה מטאפורה, אבל המטאפורה הזאת מראה שלדעת מבנה זה לא מספיק, הרי לא בנו מחלף חדש ב-8 בבוקר ל-2 בצהריים, כלומר, על אותו מבנה יכולים להיות התנהגויות דינמיות מאוד מאוד שונות. וזה בעצם ב-2013 אמרנו, אוקיי, זאת המשימה הבאה. עכשיו שאנחנו יודעים את המבנה של רשתות, איך אנחנו יכולים באופן שיטתי לתרגם מבנה להתנהגות דינמית? איך דברים באמת מתפשטים ומתרחשים ברשת? מגניב. בעצם, אז ב-2013 שמתם את התשתית, ועכשיו השלב הבא? אז מה רשתות עושות? מה שרשתות עושות, זה התפשטות אינפורמציה. הבטחת לא לדבר על קורונה, אז לפחות מילה אחת. אם חלית בקורונה, זאת אינפורמציה, אינפורמציה שהגיעה מסין והתפשטה. דרך הרשת החברתית, היא התפשטה בצורה של וירוסים. ואם אתה יושב בחושך בהפסקת חשמל, זאת אינפורמציה שהגיעה מאיזו תקלה מקומית באיזשהו מקום ברשת החשמל, התפשטה לאורך רשת החשמל, הפעם לא בצורה של וירוסים, אלא בצורה של עומסים והעברת זרמים. אתה יודע את מפת הכבישים, אתה יודע מי מחובר למי. השאלה היא איך האינפורמציה תתפשט. בעצם אנחנו מחפשים את הווייז. איך הסיגנלים זזים מקום למקום. אז אפשר למשל לשאול שאלות כמו, מי מעביר סיגנלים בצורה הכי יעילה ברשת? מי הכי משפיע? שים לב, אנחנו נוטים לחשוב באופן אינטואיטיבי, נו ברור, ההאבס, נכון? למי שהכי מקושר או הכי משפיע. מרכזי הכובד ברשת, כן. כן, אבל עשינו כאן קפיצה מחשבתית מסוימת. כלומר, ההאב היא תכונה מבנית. ולעומת זאת, מי שהכי משפיע, זה כבר תכונה דינמית של דפוסי התפשטות של אינפורמציה. כבר הבנו בשלב הזה, אותו מבנה יכול להיות לו דפוסי התפשטות מאוד שונים. אז זו שאלה אחת, אפשר לשאול כמה רחוק האינפורמציה מגיעה. מה ששאלנו ב-2019, זאת השאלה הכי טבעית. כמה זמן? כמה זמן לוקח לאינפורמציה להתפשט מצומת אחד לצומת אחר? מהתקלה בחברת חשמל ועד שאתה בחושך, מהווירוס שהתפשט באיזה מקום, ועד שכל המערכת נגועה במחלה, או מהרגע שהגן שלך קצת עשה איזה ספייק, וכל המערכת הגנטית קיבלה את הסיגנל הזה, הסיגנל הביוכימי, שהוא שיגר למערכת. עכשיו, אני יודע מה אנשים יגידו, אנחנו יודעים איך אינפורמציה מתפשטת. אתה מתחיל מהצומת האחד, ואז עובר לשכנים שלו, ואת השכני שכנים שלו, והעסק נראה די אינטואיטיבי. אבל אתה מכיר את התופעה, אם לחזור חזר על רשת הכבישים, לנסוע מדרום תל אביב לצפון תל אביב, לפעמים לוקח יותר זמן מאשר לנסוע מתל אביב לפתח תקווה. זה לא תמיד הדפוסים של ההתפשטות, הם כל כך ממופים בצורה פשוטה למבנה של הרשת. אז ב-2019 זה בדיוק מה שעשינו, אמרנו איך אנחנו מתרגמים את המבנה של רשת לדפוסי ההתפשטות האמיתיים, כמה זמן באמת ייקח לסיגנלים לטייל מנקודה אחת לנקודה אחרת ברשת. אז בעצם מה שאתם נותנים במאמר זה איזשהו חיזוי או תיאור התפשטות צפויה במודלים שונים של רשתות? כן, כלומר אנחנו יודעים את מבנה הרשת, אבל עכשיו מתפשטת על הרשת אינפורמציה מסוגים שונים. זה יכול להיות מחלות שמתפשטות על הרשת, זה יכול להיות סיגנלים אקולוגיים, כלומר יש יותר דבורים וזה משפיע על הפרחים וכו', או סיגנלים ביוכימיים ברשת ביולוגית. בעצם על אותה רשת אנחנו מגלים דפוסי התפשטות שונים בהתאם לדינמיקה, בהתאם לסוג האינפורמציה שמתפשט במערכת. אז איך פותרים את זה? האמת היא, פותרים את זה בדיוק כמו שווייז פותר את זה. מה ווייז בעצם שואל את עצמו? הוא אומר, איך אני יודע כמה זמן לוקח להגיע מתל אביב לפתח תקווה? אני יודע כמה זמן אתה מתעכב בכל צומת. ואני פשוט סוכם את העיכובים האלה על הדרך. נגיד שאתה צומת. אסף, אתה הב, לך יש 100 שכנים. אני צומת קטן, יש רק שני חברים. ועכשיו סיגנל הגיע אליך. הרי איך סיגנלים מתפשטים? הסיגנל מתחיל מהמקור, מישהו שעשה איזושהי הפרעה, והשפיע על השכן שלו. השכן שלו מגיב, וגורם לשכנים שלו. וככה זה רצף של תגובות והעברות הלאה של הסיגנלים. אז בוא נשאל כמה זמן לוקח לך להגיב. ומה שאנחנו מצאנו זה שבעצם, זה מבחינה מתמטית, כשאנחנו מסתכלים על סוגים שונים של אינפורמציה, דפוסי התגובה מאוד שונים. לפעמים ההאבס, המקושרים יותר, אתה בדוגמה שלנו,
מגיבים נורא מהר. זה למשל קורה במערכות אקולוגיות. זה החלק האינטואיטיבי, נכון? כלומר, ההאבס מקצרים את המסלולים ברשת, הם גם מקצרים את זמני ההתפשטות, כיוון שהם מגיבים נורא מהר. לפעמים זה הפוך. לפעמים ההאבס הם כל כך כבדים, שעד שהם משנים את המצב שלהם זה לוקח המון זמן. זה מה שקורה למשל באינפורמציה ביוכימית. הסיגנל נכנס אל ההאב, וההאב לא רק שהוא לא מזרס את הסיגנל, הוא עצבר בקבוק של הסיגנל. שהמערכות כאלה יהיו מאוד איטיות, כיוון שרוב המסלולים עוברים דרך ההאבס, וההאבס הם דווקא הפקקי תנועה. הם אלה שלא מאפשרים העברה מהירה של סיגנלים, ואז אנחנו מגלים דבר מעניין, הסיגנלים דווקא מתפשטים דרך המסלולים העוקפים. הצמתים הקטנים יותר, באזורים הרחוקים, הם מקבלים את הסיגנל לפני הצמתים הקרובים יותר שמחוברים דרך ההאבס. אז ההאבס בעצם יכולים, באותה רשת בדיוק, לגמרי לשנות התפקיד שלהם. פעם אחת הם ה-expediters, הם אלה שמזרזים מאוד התפשטות אינפורמציה, הם הופכים את המערכת למערכת סופר קטנה, הכל מתפשט נורא מהר, בדינמיקה אחרת, אותם האבס, אותה רשת, פתאום יש לה דפוס התפשטות שונה לחלוטין, כיוון שהם ה-bottlenecks, הם אלה שמעכבים את התפשטות האינפורמציה. אולי רק נגיד על זה עוד משהו אחד, אני חושב שהוא יעניין את האנשים. תראה, בעצם, כשדיברנו על מבנה, העולם היה פשוט, נכון? כל הרשתות, לא משנה, במוח, ברשת החברתית, רשתות טכנולוגיות, כולם סקיל פרי, יש לו אוניברסליות כזאת, זה. אני חושב שזה אחד מהדברים שבאמת נתן את הבוסט הכי חזק למדע הרשתות. הגילוי של אוניברסליות, הגילוי של רשתות מתחומי חקר כל כך מגוונים ושונים, בעצם יש להם תכונות מבניות שהן אדישות לשאלה האם הרשת הזאת היא חברתית או טכנולוגית או ביולוגית. תגלית מדהימה. עכשיו, אני בא בעצם ומבאס את העולם, אני אומר, חבר'ה, האוניברסליות הזאת היא רק במבנה, אבל ההתנהגות יכולה להיות מאוד שונה. ברגע שאתה מכניס את הדינמיקה פנימה ושואל את עצמך איך המערכת מתנהגת, פתאום המערכת הביולוגית והמערכת החברתית והמערכת הטכנולוגית, כולם יש להם דפוסי התפשטות שונים. אז לכאורה יכול לבוא אדם ולהגיד, תשמע, הבאת חדשות מאוד רעות לעולם. לקחת לנו את האוניברסליות, והפכת כל רשת עכשיו מתנהגת בצורה אחרת לגמרי. וכאן אני אומר, זה בלנס. יש לי גם חדשות טובות. מצד אחד נכון, פגעתי, קרסמתי קצת באוניברסליות, כי עכשיו אותה רשת יכולה להתנהג בדרכים שונות. מצד שני, זה גם לא diversity מוחלט. זה לא all over the place. בעצם כל המערכות האלה נכנסות למחלקות שונות. יש לנו שלוש התנהגויות אופייניות. או שההאבס מעכבים, או שההאבס לא משנים, או שההאבס מזרזים. אז יוצא שבזמן שדינמיקות יכולות להופיע באלף דרכים שונות, המערכת היא לא מתנהגת איך שהיא רוצה. היא מתכנסת למחלקות אוניברסליות של התנהגות, אז לכן זה לא רק חדשות רעות, זה גם חדשות טובות. אנחנו יודעים בעצם להכניס את כל הרשתות שלנו לשלוש קופסאות. לא, זה באמת סיפור מדהים. זה מצחיק, כי בפרק האחרון שפרסמתי באנגלית, אז קראתי איזה 6 degrees of intuition, ובעצם מדבר על הרעיון הזה של 6 דרגות, לנסות לדרכו לייצר איזושהי אינטואיציה לרשת, שהיא מאוד דומה למה שאתה תיארת פה. אני אומר, רק רגע, אני רק מרחק של 4 צמתים מנשיא ארצות הברית, וזה נשמע נורא מגניב, וזה נשמע מעולה במסיבות, אבל... עדיין, לך תעבירי לעבודה. בדיוק, נכון? אז אתה אומר, רק רגע, אז מה הסיפור? אתה חושב ליניארית, אבל בעצם הרשת היא לא ליניארית. בול. זאת אומרת, יש לך הרים ברשת, ולטפס על הר לוקח זמן. תשמע, זה היה מה שהוביל אותי לכל האפיק הזה של המחקר. אני מדבר איתך, המאמר הראשון שפורסם, אתה בעצמך אמרת, 2013, התחלה עליו הייתה ב-2010. ב-2010, מדע הרשתות היה בין 10. והפאד הגדול היה זה ה-small world וה-scale free, וכל זה שכולם קרובים מאוד אחד לשני, והמחשבה שוואלה, כולם, אתה יודע, במרחק נגיעה. ואותי, לי הציק, לא ברמה המתמטית, ברמה האינטואיטיבית, בדיוק מה שאתה אומר. מה זה כולם במרחק נגיעה? אז מה, אז כולם משפיעים אחד על השני? בפיזיקה זה נקרא מערכת מאוד לא יציבה. אם כל פעם שאני משתעל, אז כל העולם עובר פאזה. ואני אמרתי, איך זה יכול להיות? המערכות האלה נורא יציבות, איך זה קורה? וזה מה שהוליד את כל הליין של המחקר הזה, שהוא היום כאילו ה-bread and butter של המעבדה שלי, התחיל מהשאלה שאתה שאלת עכשיו. אז ברוך, זה היה מאמר אחד. מה עוד? אז בוא נדבר על patterns of information flow in complex networks. זה דפוסים של התפשטות. עכשיו, זאת אומרת, זה די דומה, אבל זה פותר שאלה אחרת. בעצם אמרנו לעצמנו את הדבר הבא. כל החיים שלנו אנחנו מסתכלים על איך סיגנלים מתפשטים ברשת. אני עושה איזו הפרעה בצומת אחד, והוא משפיע ושולח את ההפרעה שלו ומשפיע על כל הצמתים האחרים. אז עכשיו בוא נדבר על דוגמה ספציפית. נגיד שלקחתי גן אחד, ועשיתי לו הפרעה,
וגן אחר הגיב להפרעה הזאת. אז יש לנו את הסורס ואת הטארגט. מה עשו כל ה-20 אלף גנים האחרים בדרך? התשובה היא שהם לא היו לא המקור להתפשטות האינפורמציה, ולא היעד ולא הטארגט של התפשטות האינפורמציה, הם היו הצינורות למעבר אינפורמציה. רוב הזמן, אם אתה צומת ברשת, אתה צינור להעברת אינפורמציה. האינפורמציה עוברת דרכך ליתר הצמתים ברשת. אז שאלנו את עצמנו, בעצם, מי עם הצינורות הכי טובים? כולם שואלים מי עם האינפלואנסרס, מי עם הכי משפיעים ברשת, מי עם האינפלואנס, מי עם הכי מושפעים ברשת. אנחנו שאלנו כאן בעצם, מי עם התווך הכי יעיל ברשת? מי אלה שהאינפורמציה זורמת דרכם בצורה הכי יעילה? במובן הזה צינור זה לא סוג של השפעה. נגיד, אני משפיען רשת, ואני מקבל הרבה מאוד גירויים מהסביבה, אבל בעצם צינור זה גם סוג של בחירה מה אני מעביר. אוקיי, אז כאן צריך לומר, כלומר, גבולות המתמטיקה הם כאלה שהצמתים שלנו הם טיפשיים, הם לא כאלה סלקטיביים, וההבדל בין להיות מקור של אינפורמציה ללהיות צינור של אינפורמציה, ואני עושה כאן קצת ספוילר להמשך, הוא שצינור הוא לא מייצר סיגנל ומעביר אותו, הוא מקבל סיגנל, מגיב אליו, ואז מעביר אותו הלאה. מסתבר, כמה שזה נשמע לא כזה שונה, זה שונה מאוד. אז קודם כל, איך בודקים עד כמה אתה צינור טוב להעברת אינפורמציה? אפשר להגיד, אוקיי, בוא נעביר אינפורמציה בין צמתים ברשת, נעשה סיגנלים ונראה איך היא עוברת, פעם אחת איתך, ופעם אחת בלעדיך. זה קצת נקודה עדינה. כי אם אני עושה את זה בלעדיך, כלומר, אני מוריד צומת מהרשת, אז בעצם הורדת הצומת היא בפני עצמה סיגנל מאוד משמעותי. היא בעצמה יוצרת השפעה. לכן, בעצם מה שצריך לעשות, זה משהו טיפה יותר עדין, לא להוריד אותך, אלא להקפיא אותך. כלומר, אני משגר סיגנלים ברשת, ובפעם הראשונה שאני עושה את זה, אני נותן לכל הצמתים להגיב לסיגנלים. אתה מגיב, אתה מקבל את הסיגנל, אתה מושפע ממנו, אתה מעביר אותו הלאה. בפעם השנייה, אני מעביר את אותו סיגנל ברשת, אבל אותך אני מקפיא, אני לא מרשה לך להגיב. אני לא מוציא אותך מהרשת, אני פשוט משאיר אותך במצבך, כמו בולם זעזועים כזה. ואז אני מסתכל איך עכשיו התפשטה אינפורמציה ברשת. אם התרומה שלך הייתה שולית, אז העובדה שהקפאתי אותך והחזקתי אותך במקום ולא נתתי לך להגיב, תהיה זניחה. אם התרומה שלך הייתה מרכזית, אז זה אומר שאתה צינור חשוב. אתה היית משמעותי ברשת. אז זה בעצם הדרך. אפשר לעשות את זה על צומת, אפשר לעשות את זה גם על קישור, אפשר אפילו לעשות את זה על חתיכה מהרשת, לשאול, אוקיי, החתיכה הזאת של החמישה צמתים והעשרה קישורים שביניהם, כמה היא משמעותית להתפשטות האינפורמציה ברשת? שוב, לא כמקור של אינפורמציה, אלא כשאינפורמציה מתפשטת ממקור למקור, איזה אחוז ממנה עבר דרכך? כששוב, אני מזכיר, הרציונל הוא שזה מה שאתה עושה רוב הזמן. רוב הזמן אתה לא המקור של האינפורמציה, אתה עושה ריטוויט. רוב הזמן אתה צינור לאינפורמציה שהתחילה ממקום אחר, והיעד שלה במקום אחר. אז זאת הייתה השאלה. אתה מנצל פה איזושהי תורפה שלא קראתי את המאמר. בדיוק. אז עכשיו לקחנו באמת את אותו רשת. נאמר רשת סקייל פרי מהסוג שאנחנו אוהבים, לקחנו גם המון רשתות אמפיריות, זה לא משנה, ומדדנו את הדבר הזה נומרית. כלומר, הסתכלנו על השאלה איזה צמתים מעבירים, איזה אחוז מהאינפורמציה במערכת. וגילינו, כמו תמיד, שזה גן חיות שלם. לפעמים זה חוק 80-20, אתה יודע, 80% מהאינפורמציה מתועלת דרך 20% מהצמתים. לפעמים זה דמוקרטי. דווקא כולם משתתפים בצורה הדדית בהתפשטות האינפורמציה. אין אף צומת שהוא יחיד ומיוחד. כל הצמתים וכל הלינקים שותפים לפי המשקל היחסי שלהם בהתפשטות האינפורמציה. אז יש גן חיות שלם, ותפקידנו לקחת את הגן חיות הזה ולהכניס אותו למגירות, ולהבין, אוקיי, אז מה באמת כללי ההתנהגות כאן? ועכשיו אנחנו כבר מכירים את הטריק, כי זה קצת יזכיר את המאמר מ-2019. השאלה כמו תמיד זה מה התפקיד של ההאבס. והאינטואיציה אומרת, ברור שההאבס מעבירים את עיקר האינפורמציה, ורוב המסלולים עוברים דרכם. אבל האינטואיציה הזאת אנחנו כבר יודעים, זאת אינטואיציה שמסתכלת על מבנה וקופצת למסקנות על התנהגות. וזה לא בהכרח חוקי. מסתבר שגם כאן יש שלוש אפשרויות. יש את המקרה האינטואיטיבי הזה באמת, שבו ההאבס הם הצינורות המרכזיים למעבר אינפורמציה. כלומר, רוב האינפורמציה בעצם מתועלת דרך מספר קטן של צמתים שהם הכי מקושרים. זה הכי אינטואיטיבי, כי רוב המסלולים עוברים דרך ההאבס,
ולכן הם אלה שמשפיעים בעיקר על עברת האינפורמציה. יש גם מערכות שבהם התפשטות האינפורמציה היא דמוקרטית. שוב, הרשת היא סקייל פרי, כלומר היא מאוד לא שוויונית, אבל דווקא התרומה של כל הצמתים לעברת האינפורמציה היא יחסית שוויונית. היא בעצם, יש כאן, קראנו לזה דיבורס, בין המבנה של הרשת לבין דפוסי ההתנהגות הדינמיים שלה. הרשת היא סקייל פרי, אבל התפשטות האינפורמציה היא הומוגנית, היא אחידה בין כל הצמתים. אבל המחלקה השלישית היא המחלקה שהכי מפתיעה אנשים. זו מחלקה שבו אינפורמציה מעדיפה דווקא את המסלולים הפריפריאליים. כלומר, הצמתים המרכזיים, ההאבס, הם דווקא אלה שתורמים הכי פחות להתפשטות אינפורמציה. שוב, זה לא אומר שהם משפיעים הכי פחות, אבל זה אומר שבתפקידם כצינורות הם ממש לא טובים. זה נכון, רוב המסלולים עוברים דרכם, אבל לא רוב האינפורמציה. ודווקא האינפורמציה מתפשטת דרך המסלולים הפריפריאליים. עכשיו, איך זה קורה? כאן זה מאוד לא אינטואיטיבי. אז בשביל להבין את זה, צריך לחזור חזרה למכניזם שדרכו אתה צינור. מה זה אומר שאתה כצומת מעביר אינפורמציה? קודם כל הסיגנל צריך להגיע אליך. עכשיו אתה צריך להגיב אליו, ואחרי שהגבת אליו אתה מעביר אותו הלאה לשכנים שלך. לכן, כדי להיות צינור טוב, זה לא מספיק שאתה תשפיע הרבה על השכנים שלך. אתה גם צריך להיות מאוד רגיש לסיגנלים הנכנסים. אתה צריך להיות מאוד מושפע מסיגנלים. במערכת הזאת שבו ההאבס לא משחקים שום תפקיד, זה בדיוק מאוזן. הם משפיעים אולי יותר, אבל הם מושפעים פחות, וזה בדיוק מתכזז. במערכת הזאת שבו ההאבס הם בעצם לא מעבירים אינפורמציה, זה בגלל שאתה חושב על ההאב בתור צינור ענק לאינפורמציה, אבל זה הפוך, הוא בולם זעזוי. זה נכון, הוא יכול להשפיע מאוד יפה על השכנים שלו, אבל הוא בכלל לא מושפע. אתה נכנס לחדר ואתה אומר, אני רוצה להעביר שמועה, למי אתה הולך? אתה הולך לזאת שיש לי 1,000 חברים ולוחש לה על האוזן, נכון? אבל זאת הנקודה. יש עוד 999 אנשים אחרים שלוחשים לה על האוזן, ואתה פשוט לא מצליח לקבל את תשומת הלב שלה. במקרה הזה, לא רק שהיא לא עוזרת לך להעביר אינפורמציה, היא בעצם בולמת זעזועים להתפשטות אינפורמציה. היא לא מגיבה, היא רואה כל כך הרבה סיגנלים נכנסים, שבממוצע היא פשוט לא זזה מהמצב שלה, ובגלל שהיא לא מגיבה, אז היא בולמת זעזועים, היא עוצרת את התפשטות האינפורמציה, ולא תורמת להתפשטות. מה שאתה אומר זה מאוד מעניין, זה מהדהד מאמר של לדה אדמיק בפייסבוק, שבעצם מדבר על התפשטות ברשת פייסבוק של, נגיד, למשל מים לעומת צ'אלנג', שמים דורש להעביר איזושהי תמונה או משהו כזה, צ'אלנג' דורש נקרא לזה מהצומת הרבה אנרגיה, כן? נגיד, הדוגמה שהם הביאו אז, זה הדוגמה של ה-Ice Bucket Challenge, שאתה צריך לשפוך על עצמך דלי קרע. ומה שהם הראו זה שבאמת מימים מתפשטים מאוד מהר דרך האבים, אבל הצ'אלנג'ים מתפשטים דווקא במסלולים עוקפי האבים. וואו, וואו, זה ממש קשור, נכון. בעצם מדובר פה על אותה רשת, זה פייסבוק, זה אותה רשת, אבל דפוס התפשטות אחר לחלוטין, בגלל שהמכניזם של ההתפשטות הוא שונה. הוא דורש תגובה, ותגובה קשה לעורר אצל ההאבס לפעמים. בדיוק, הם מוגבלים מבחינת האנרגיה שהם יכולים להשקיע בדבר הזה, הם כל הזמן עסוקים באמת בסושיאל נטוורקס, להגיב לזה, אין להם זמן עכשיו או רצון לשפוך על עצמם דלי קרח בשביל, כן. כן, תראה, אנחנו עוסקים בתיאוריה וזה דינמיקה לא לינארית וסימולציות במחשב, הם עוסקים בדאטה אמיתי, ואני חושב אתה יודע, כאן מיפוי אחד לאחד, אבל נראה לי שבעצם הם גילו כאן תופעה אמפירית שהיא בדיוק along the lines of מה שהתיאוריה שלנו מתארת. מעניין מאוד. לא הכרתי את ההבחנה הזאת. אז א', שמח לחבר, אבל אתה יודע, עוד פעם הם לקחו את זה על רשת אחת, אתה יודע, דוגמה קטנה, אתם עשיתם אלפי סימולציות וזה, נו, באמת. לא, בסדר, אוקיי, זה לא, זה הבדל בין תיאוריה לאמפיריקה, אמפיריקה זה קשה. כלומר, זה קושי אחר, בוא נגיד ככה. אבל האמת היא שאני חושב שצריך להגיד עוד משהו אחד, וזה על הנקודה המהותית כאן. שאלנו, התחלנו את הפודקאסט הזה בשאלה, מה רשתות עושות? והאינטואיציה שלנו אומרת, רשתות בעצם צריכות להעביר אינפורמציה. זה מה שהן צריכות לעשות. והמאמר הזה גרם לנו לחשוב שבעצם זה לא תמיד מה שהן עושות. למשל, לקחנו רשת מטבולית, רשת אמיתית, ממופה, שהמשקלים ידועים והקצבים ידועים, ואפשר באמת לעשות ניסוי ממוחשב שעוקב בדיוק אחרי מה שהיא עושה. זו רשת מאוד ידועה, היא לוקחת גלוקוז, סוכר, את ארוחת צהריים שלך, ומייצרת ATP, אנרגיה. והסתכלנו, בדרך יש איזה 15 או 20 ריאקציות כימיות,
והסתכלנו על השאלה כמה כל ריאקציה תורמת להתפשטות האינפורמציה. ומסתבר שחלק מהריאקציות הכימיות יש להם תרומה חיובית. כלומר, אם אני עוצר אותם, פחות אינפורמציה מתפשטת בין הגלוקוז ל-ATP. אבל חלק מהריאקציות, זה די הפתיע אותנו בהתחלה, יש להם תרומה שלילית. האינפורמציה מתפשטת יותר טוב בלעדיהם. אמרנו עצמנו, מה קורה? למה הם שם אם הם לא עוזרות להתפשטות האינפורמציה? כלומר, אם אני מבין אותך נכון, אתה אומר, יש דינמיקות שם שמפריעות לפירוק הגלוקוז? כן, כן, שאם אתה עושה הפרעות, הפרעות, סיגנלים של עוד גלוקוז או פחות גלוקוז, זה לא מגיע ל-ATP, בגלל הריאקציות האלה. פחות אינפורמציה זורמת דרך המערכת כשהריאקציות האלה פעילות. ואז פתאום הבנו, וזה מתחבר חזרה גם לעניין הזה של ההאבס כבולמי זעזועים, בהרבה מאוד מקרים תפקיד הרשת הוא לא להעביר אינפורמציה. הוא להיות buffer, הוא להיות בולם זעזועים של התפשטות אינפורמציה. בוא נחשוב למשל מה זה מערכת ביולוגית. מערכת ביולוגית זה מערכת שלוקחת גלוקוז והופכת אותו לבן אדם. נכון? אתה אוכל ואתה מייצר את האנרגיה ואת החומרים שדרושים לך כבן אדם. מתי אתה אוכל? מתי שיש. אם הלכת בסוואנה ותפסת אנטילופה, יש לך עכשיו מלא אוכל. אחר כך שבוע אתה נמצא בלי לאכול. כלומר, הסיגנל הנכנס, זה הגלוקוז, הוא מאוד מאוד פלוקטואטיבי, הוא כל הזמן משתנה. הסיגנל היוצא, ה-ATP, הרקמות שאתה בונה, האנרגיה שאתה מפיק, את זה אתה רוצה שזה יהיה יציב. אתה לא רוצה שכל פעם שיש איזו הפרעה בסיגנלים הנכנסים, אז התוצר שאתה מייצר יושפע מזה מאוד. ולכן התפקיד של הרשת במקרה הזה, כל הסקייל פרי וכל המבנים המסועפים האלה, אני הייתי יכול להמציא מערכת של ריאקציות כימיות הרבה יותר פשוטה. שהופכת גלוקוז ל-ATP. למה צריך את כל הסקייל פרינס הזה ואת כל המערכת המשוכללת? יכול להיות שהתפקיד של המערכת היא לא לדאוג להעברת אינפורמציה, אלא to buffer information. לדאוג שיהיו בולמי זעזועים בדרך, כדי שההפרעות בסיגנל הנכנס לא ישפיעו על התוצרים בסיגנל היוצא. זה קצת הפך לנו את המחשבה. התפקיד של רשת הוא לא תמיד להעביר אינפורמציה, לפעמים התפקיד של רשת הוא לעצור התפשטות אינפורמציה, ובגלל זה היא צריכה hubs. ההאבס לא תמיד תפקידם להיות המתעלים, לפעמים תפקידם להיות בולמי הזעזועים. ברוך, מדהים, תודה רבה. בכיף. טוב, ניפגש בפודקאסט באנגלית על מה שתרצה שנדבר. בשמחה. יאללה, יופי, כל הכבוד לך. יאללה, לילה טוב. תודה רבה, ביי ביי. הבשורה שברוך מביא היא שכדי לחקור רשת, לא מספיק להכיר את תכונות הטופולוגיה שלה ואת חוקי הרשת שאנחנו מכירים. נדרש גם להבין את הזרימה של המידע ברשת. וזרימה זו יכולה להיות מנותקת מהטופולוגיה. למה הכוונה? האינטואיציה של חוקי הרשתות היא להניח שהמידע זורם ברשת בזכות ודרך הרכזות ברשת, אותם הבים או מרכזי כובד שקיימים בכל רשת. ברוך מראה מצבים בהם הזרימה מתבצעת גם במסלולים שעוקפים את אותן רכזות. לפי ברוך, הדבר תלוי במודל ההתפשטות, כלומר, לפי איזה חוקים עובדת הדינמיקה. מודל התפשטות של נגיפים, מסוג המודלים ששימשו מומחים לחזות את התפשטות הקורונה למשל, יכולים לתת תפקיד חשוב לרכזות ברשת. אבל יש מודלים או סוגים אחרים של דינמיקות שדורשים הרכזת למשל הרבה השקעה או אנרגיה, ולכן הרכזת לא תהיה בהכרח המפיצה המרכזית, אולי אפילו תפריע לזרימה. דוגמה לזה הבאנו מהפרק של נטפריקס אודות השפעה. שם ניתנה דוגמה ממחקר שנעשה בפייסבוק, למשל על אתגרים ויראליים, כמו אתגר דלי הקרח. באתגר הזה, אנשים שפכו על עצמם דלי קרח והעלו את זה כסרטון לרשת, ותיגעו אחרים שיעשו זאת בעצמם, תחת הכותרת של מודעות ל-ALS. אז לשפוך דלי קרח על עצמנו זה קצת יותר תובעני מלהדביק מישהו בקורונה, ואולי זו הסיבה שהוויראליות של האתגר הזה עקפה את ההאבים או הרכזות ברשת. הווירליות אומנם התקדמה לאט יותר, אבל הגיעה רחוק. על המשמעויות היישומיות של הרעיון הזה, דיברנו שוב בפרק השפעה ברשת, ואני מזמין אתכם לחזור אליו. אתם באמת תעשו את זה? התשובה, בפרק אודות השפעה. נהניתם ורוצים לשתף? סבלתם ולא רוצים לסבול לבד? שתפו ואו כתבו ריוויו באתר הפודקאסטים של ישראל, ואו כתבו ריוויו באפל פודקאסטס, ואו עשו לייק באתר של הפודקאסט בפייסבוק. מוזמנים גם לעקוב אחרינו בטוויטר, בנטפריקס-פי. הרחבות וכישורים אפשר למצוא באתר שלנו, www.snapod.net. תודה ללהקת קומפיילה למוזיקה. נתראה בפרק הבא של נטפריקס.
קראת את המאמרים? זה לא. בטח, קראתי, וואו. הבנתי. ה-Emergent Stability, אם קראת אותו, בטח, הוא מאוד מאוד מתמטי. אני לא חושב שנצליח לקפל אותו. אני אגיד לך מה הטריד אותי בו, הרבה אותיות. לא קראת, אז אולי לא לך שאלות, אז אני אוכל לדבר, להגיד מה שאני רוצה. ענק. תשמע, אתה מציג שם 9 מחקרים, זה מקום שני ומכובד בכנס. אפרופו לפני ההקלטה, דיברנו על מקום בפאולו, שתמיד יש מישהו אחד מעל, ועוד נתסכל. אז הנה דוגמה. אתה תשלח לי אחר כך את השם של ההוא עם העשרה, ואנחנו נדאג, אנחנו נדאג לשנות משהו בלוז שם, זה לא מקובל עליי. כן, משהו שם חשוד. האמת שגם שם המשפחה שלו זה אותו שם משפחה של מארגן את הכנס, משהו שם שצריך לבדוק. נתן גם ספונסר שיפ, שמעתי. יש מצב. זה מעניין מה שאתה אומר, כי כאילו לצורך העניין בנקרא את זה בקלאסיקות, אתה יודע, גרנוב, אתה יודע, הנה, זה כמו שמישהו יגיד, מתי מדברים על נאצים, אז הנה, אני שולף גרנובטר. הראשון שולף את גרנובטר הפסיד. הבטר הפסיד, בדיוק. בואו נדבר על מאמר נוסף, שנקרא Emergent Stability in Complex Network Dynamics. לא נדבר. לא, אמרנו שנדבר על ה-Patterns of Information Flow. כן, אני פשוט, אבל אנחנו הולכים לדבר היום גם על ה-Emergent Stability, אני מכין אותך נפשית. באמת? אבל 10 דקות, איך תכניס את כל זה? אני לא מכניס את הכל, אמרתי לך שאני חושד שיהיה פה עוד פרק. הבנתי אותך.